היי חברים, התחלנו את ההקלטה בשיעור 2 באפקט פוטואלקטרי. השיעור הראשון הוא בעצם שיעור שהעברנו בשיעור הראשון שלימדנו את מודל בוהר. נכון? כשלימדנו בשיעור הראשון את מודל בוהר, זה היה שיעור מבוא על מה זה אור, מה זה אורך גל, מה זה תדירות, איך מבנה האטום בנוי. אז השיעור הראשון של מודל בוהר, זה השיעור הראשון גם, אותו שיעור ראשון גם, מבוא של אפקט פוטואלקטרי. ולכן אנחנו העלינו את שני השיעורים האלה פעמיים, גם במודל בוהר וגם באפקט פוטואלקטרי. מי שצפה כבר בשיעור הראשון של מודל בוהר, שזה המבוא, זה אותו שיעור בדיוק כמו המבוא של אפקט פוטואלקטרי, זה פשוט אותו מבוא לשני השיעורים האלה. ולכן זה נקרא שיעור 2 באפקט פוטואלקטרי 1, זה בעצם המבוא של בוהר, זה אותו דבר. אז אין צורך כמובן לצפות בו. מה שלמדנו שם זה על מה זה אור, מה זה אורך גל, מה זה תדירות, ואנרגיה של אור, האמת שלמדנו בשיעור אחר, אז אני ככה קצת אתזכר מה זה אנרגיה של אור והנוסחה שלה, למרות שכבר למדנו את זה בבוהר, כי לימדנו בוהר לפני פוטואלקטרי, אבל יש בתי ספר שמלמדים גם פוטואלקטרי לפני בוהר, וזה בסדר, זה בסדר. בואו נעשה תזכורת קצת לגבי מה שלמדנו בבוהר, על מבנה האטום. בסדר? אז תזכורת על מבנה האטום. יש לנו, האטום שלנו בנוי מפרוטונים וניוטרונים שנמצאים בתוך גרעין אטום. נכון? אז בואו נראה, יש לי פרוטונים וניוטרונים, אלה נמצאים בתוך גרעין אטום. בגרעין האטום יש אלקטרונים שמסתובבים סביבו. עכשיו, האלקטרונים לא יכולים להסתובב בכל רדיוס שבא להם, בסדר? הם לא יכולים להסתובב בכל רדיוס שבא להם. יש להם, הרדיוסים שלהם מקוונטטים, במילים קוונט, מנה בדידה של אנרגיה, זאת אומרת, הם יכולים אחר להסתובב ברמות מסוימות של אנרגיה, לכל רדיוס יש את הרמה שלו. הנוסחאות, אוקיי, הנוסחאות שלמדנו הן של מודל בוהר, בסדר? הנוסחאות של מודל בוהר הן הנוסחאות הבאות. הנה, אלה הרדיוסים המותרים, להסתובב רק באטום המימן, ואלו האנרגיות המותרות. זה אפקט פוטואלקטרי. זאת הנוסחה של איינשטיין. עכשיו בואו ננסה להבין אותה. תראו, האלקטרון הזה נמצא פה. אני יכולה להקפיץ אותו רמות אנרגיה. בסדר? אני יכולה להקפיץ איך? או שאני פוגעת בו על ידי אלקטרונים, או שאני פוגעת בו על ידי פוטונים. פוטונים זה חלקיקים של אור. עכשיו, אנחנו זוכרים את הדילמה, האם האור הוא חלקיק, האם האור הוא גל. ניסוי יאנג אומר לי שהאור הוא גל, וסותר את זה שהאור הוא חלקיק. אפקט פוטואלקטרי אומר ומוכיח שהאור הוא חלקיק, קוונט מנה בדידה של אנרגיה, וסותר את זה שהאור הוא גל. אז מה פותר את הבעיה? האמת שאין פתרון כרגע, והאור הוא גל או חלקיק או גלקיק, מה שאומר תיאוריית הפשרה, חלקיק שנע בגל, אז אין לנו פתרון כרגע, ואם יש פה איזשהו תלמיד שימצא את הפתרון לזה, שלא ישכח להגיד שאני הייתי המורה שלו, לא מבקשת את הכסף, לא מבקשת $1,000,000, לא, פרס נובל, לא. רק שאני הייתי המורה שלו, רק שיזכיר את זה, בסדר? אז זה באמת עדיין לא יודעים מה זה. יש המון תעלומות בפיזיקה שלא יודעים מה הם. אז באמת יש את רמות האנרגיה, ויש את האנרגיה הכי מינימלית שצריך כדי להוציא את האלקטרון מהאטום. זאת אומרת, כל עוד, בוא נניח שזאת בעצם אנרגיית רמת העינון. אנרגיית רמת העינון זה בעצם האנרגיה המינימלית שאני צריכה להשקיע באלקטרון, כדי שהוא יקפוץ מרמת היסוד, כי שם בדרך כלל הוא נמצא, כי הוא שואף להיות ברמת אנרגיה הכי נמוכה שיש. לאיפה הוא יקפוץ? הוא יקפוץ אל הרמה הכי גבוהה, מה שנקראת אינסוף. זאת אומרת, אם זה n שווה 1, וזה n שווה 2, וזה n שווה 3, פה זה n שווה אינסוף, שזאת אנרגיית רמת העינון. פה בעצם האלקטרון מתנתק מגרעין האטום. אז פה האלקטרון מתנתק מגרעין האטום. אתם זוכרים כמה אנרגיה אני צריכה לתת לאלקטרון באטום המימן כדי שהוא יתנתק מגרעין האטום? כמה אנרגיה אני צריכה לתת? לא זוכרים? 13.6 אלקטרון וולט, נכון? אם אני אתן לאטום המימן פחות מ-13.6 אלקטרון וולט,
או שהאלקטרון יקפוץ לכל מיני רמות ויחזור, או שהוא גם לא יקפוץ בכלל. אבל אם נתתי לאלקטרון הזה אנרגיה, שהיא 13.6 אלקטרון וולט, אלקטרון וולט זה יחידה של אנרגיה, אם נתתי לו 13.6 ומעלה, אז הוא יקפוץ מגרעין, הוא יעזוב את הגרעין, הוא פשוט יעזוב ואז יהיה אלקטרון חופשי. ושם כבר יש לי את האפקט הפוטואלקטרי, שם מתרחש לי האפקט הפוטואלקטרי. הבנו מתי מתרחש, זאת אומרת כל עוד האלקטרונים נמצאים בתוך הגרעין, בתוך האטום, זה מודל בואר. ברגע שהם יוצאים מהאטום, זה כבר אפקט פוטואלקטרי. אפקט פוטואלקטרי זה בעצם הקרנת אור על מתכת ויציאת אלקטרונים ממנה. מישהו יכול להזכיר לי מה זה? מישהו יכול להגיד לי איפה ראיתם את אפקט פוטואלקטרי מתקיים? איפה, או יש, אני אתן לכם רמז, יש את זה על הגגות של בניין. אוקיי, יש את זה על הגגות של בניין, את האפקט הפוטואלקטרי, חבל שלא לקחתי מאבא שלי את זה, אבל על גגות של בניין יש אפקט פוטואלקטרי. מישהו יכול, נכון מאוד תאים סולאריים, צוין, תאים סולאריים. מה קורה בתאים סולאריים? מה שקורה זה שבעצם אני מקרינה, נכון, יש את האור של השמש, האור של השמש קורן על התאים הסולאריים, על מתכת, ואז יוצאים ממנה אלקטרונים. הם יוצאים ממתכת מסוימת ובאים אל מתכת אחרת, ואז פתאום יש זרם חשמלי. זאת אומרת, אנחנו מקבלים מאנרגיית האור, שמומרת לאנרגיה חשמלית, אנחנו מקבלים אנרגיה חשמלית, פשוט ככה. אוקיי, אז נכון מאוד מהתאים הסולאריים, יפה מאוד. אז בעצם אפקט פוטואלקטרי אומר, שזה חבל שלא לקחתי מאבא שלי, יש לאבא שלי בגינה מלא מלא מלא, פרחים כאלה יפים, שהוא האור, ממש פרחים מפלסטיק, כן? שהאור מגיע, יש לו תא סולארי בתוך הפרח, חבל שלא לקחתי לו אחד, והאור מוקרן על התא הסולארי הזה, ואז בלילה יש אור. יש מלא דברים כאלה, נכון? כאלה ששמים את זה במרפסות, ואז יש אור בלילה, זאת אומרת, הוא אוגר מטען, זאת אומרת, הוא אוגר אנרגיה, בעקבות התא הסולארי מהשמש, ואז יש אור שבעצם אנחנו לא משלמים עליו כסף, זה אור חינמי, אפשר לקרוא לזה, בסדר? אז זה באמת גם עוזר המון המון בחיסכון, באנרגיה, בפחות לזהם את כדור הארץ, אנרגיית השמש היא אנרגיה נהדרת. אז מה שקורה זה שאור פוגע, פוטון זה חלקיק של אור פוגע, לוקח את האלקטרון הזה, מיינן אותו ומוציא אותו אל מחוץ למתכת. עכשיו, בדרך כלל מדברים על מתכות. למה מתכות? כי במתכות הרבה יותר קל להוציא אלקטרונים. במתכות, לתת לאלקטרון להיות חופשי ולהוציא אותו מהאטום, דרוש עשירית אנרגיה, מלהוציא ממבודד את האלקטרונים. בגלל זה אומרים שלמתכות יש כאילו אלקטרונים חופשיים, הם לא חופשיים, פשוט קל לי להוציא משם אלקטרונים, ולהקפיץ אותם לאטומים אחרים, או בכלל להוציא את האלקטרונים מתוך האטומים, הרבה יותר קל. ככל שהחומר יותר מתכת, ככה יותר קל לי להוציא ממנו את האלקטרונים. מה זה יותר קל? דרושה פחות אנרגיה. מימן זה לא מתכת. אז מימן זה 13.6 אלקטרון וולט. מתכת זה בערך 1-2 אלקטרון וולט אנרגיה. בערך עשירית, תשיעית, שמינית, ממבודד, וזה משמעותי, ולכן אנחנו בדרך כלל נקרין אור על מתכת. ההקרנה של המתכת נקראת קתודה. אנודה זה האלקטרונים שהגיעו אליה. אני אסביר את זה קצת יותר, בסדר? אז קודם כל, אפקט פוטואלקטרי, מה זה אומר לי? אוקיי, תחשבו גם עכשיו יש לי פה איזשהו אלקטרון, נכון? בא איזשהו פוטון זה חלקיק של אור, pH מגיע ועושה בום. מה זאת אומרת בום? נבלע בתוך האלקטרון. ואז מה קורה לאלקטרון הזה? האלקטרון הזה פשוט יוצא החוצה. אז מה זה אפקט פוטואלקטרי? אפקט פוטואלקטרי, פוטו זה אור, אלקטרי זה חשמלי. זה בעצם הקרנת אור על מתכת, בגדול זה לאו דווקא בהכרח מתכת, זה יכול להיות כל דבר, אבל בדרך כלל מה נקרין אור על מתכת, יותר קל להוציא משם אלקטרונים. אז אפקט פוטואלקטרי זה הקרנת אור על מתכת,
והוצאה ויציאת אלקטרונים מהמתכת. אוקיי? זאת אומרת, הקרנת אור על מתכת, והאור גורם ליציאת אלקטרונים מהמתכת. בואו נרשום את זה ככה, אלרועי תמחוק. אוקיי, הקרנת אור על מתכת, האור גורם ליציאת אלקטרונים מהאטומים ומהמתכת. אוקיי? אז האור גורם לכל הדבר הזה. זה בעצם הקרנת אור על מתכת ויציאת אלקטרונים ממנה. אוקיי? הקרנת אור על מתכת ויציאת אלקטרונים ממנה. בגלל זה נקרא פוטו-אלקטרי. פוטו זה האור, אלקטרי זה האלקטרונים. זה גורם למעגל חשמלי, גורם לזרם חשמלי. אנחנו עוד רגע נדבר ונבין מה זה אומר. זאת אומרת, יש לנו את זה שימוש מאוד מאוד נפוץ של זה, זה תאים סולאריים. אז שימוש נפוץ זה תאים סולאריים. סולאריים זה עם א', נכון? כן, אלרועי כתב ככה. זה תאים סולאריים, זה בעצם אור פוגע בתא סולארי, אור פוגע בתא סולארי, מוציא אלקטרונים מתוכה, מוציא אלקטרונים מתוכה, כך שאנרגיית האור הופכת לאנרגיה חשמלית. אוקיי? אז זה בעצם אנחנו ממש מנצלים אנרגיה בצורה כזאת. בסדר? עכשיו, יש דבר כזה שנקרא B. מה זה B? B זאת אנרגיית הקשר. 3 קווים, אנרגיית הקשר. זאת האנרגיה המינימלית הדרושה כדי להוציא אלקטרון ממתכת, אלקטרון מאטום. במקרה של מימן זה 13.6 אלקטרון וולט, נכון? אז B זאת אנרגיית הקשר, שזה בעצם האנרגיה המינימלית הדרושה כדי להוציא אלקטרון מאטום, או בסוגריים מהמתכת, נכון? כי איפה האלקטרון נמצא? הוא נמצא בתוך המתכת. זה לא רק אנרגיית הקשר, זה גם נקרא פונקציית עבודה, וזה גם נקרא אנרגיית רמת האינון. אנרגיית רמת האינון. מה זאת אנרגיית רמת האינון? זאת האנרגיה הכי גבוהה שהאלקטרון יכול להיות בה, ועדיין להסתובב או לא להסתובב, זאת אומרת, זו בעצם רמת האנרגיה הכי גבוהה, ששם האלקטרון כבר לא קשור לאטום. שזה בעצם רמת האנרגיה הכי גבוהה, ששם האלקטרון לא קשור לאטום. עכשיו בואו ניקח למשל דוגמה. B של מתכת, B של זהב ו-B של מבודד. איפה פונקציית הקשר, פונקציית העבודה? איפה ה-B גדול יותר? של המבודד, של המתכת או של הזהב? של המבודד הכי גדול. נכון. ואז זהב, כי זהב הוא מוליך חשמל טוב, אוקיי? זאת אומרת שהפונקציית העבודה של המבודד היא הכי גדולה, כי יותר קשה להוציא ממנה אלקטרונים. לעומת זאת זהב הוא מוליך חשמל מצוין, קל להוציא אלקטרונים, כי מה זה חשמל? זה הולכה של חשמל, מה זה זרם חשמלי? זה זרימה של אלקטרונים לכיוון אחד. איך הם זורמים? הם יוצאים מאטום, קופצים לאטום אחר, קופצים לאטום אחר, קופצים לאטום אחר, נכון? אז ככה זה הולך. אז במבודד, פונקציית העבודה, האנרגיה שדרושה כדי, האנרגיה המינימלית שדרושה, האנרגיה המינימלית שדרושה כדי להוציא את האלקטרון מהמתכת היא הכי גדולה. לכן החומר הוא מבודד, נכון? לכן החומר הוא מבודד. כי זרם חשמלי זה תנועה של אלקטרונים לכיוון אחד, נכון? כי זרם חשמלי מוגדר להיות כתנועה של אלקטרונים
לכיוון אחד. האלקטרונים עוזבים אטום ומקפצים אל האטום הבא. אוקיי? האלקטרונים, עוד מעט אני אקרא מה כתבת, האלקטרונים עוזבים אטומים ומקפצים אל האטום הבא. עכשיו, זהב הוא מוליך חשמל טוב, ולכן קל להוציא משם אלקטרונים, מה שנקרא אלקטרונים חופשיים. אוקיי? הם לא ממש חופשיים, רק פשוט קל להוציא מהם אלקטרונים. זהב הוא מוליך חשמל טוב, לכן קל להוציא ממנו אלקטרונים. זאת אומרת, ככל שהחומר מוליך חשמל טוב יותר, כך פונקציית העבודה שלו קטנה יותר. ככל שהחומר מוליך חשמל טוב יותר, כך פונקציית העבודה שלו קטנה יותר וכו'. לא וכו', וההפך. נכון? וההפך. בסדר? אלרועי, זהב זה גם סוג של מתכת, כלומר כל מתכת אחרת שהיא לא זהב. הבנתי, כן, נכון. כאילו זהב זה סוג של מתכת. נכון. תראה, גם במתכות יש סוג של פונקציית עבודה. יש מתכות שקל להזרים שם חשמל, ויש מתכות שפחות קשה. טוב, אבל הבנו את זה. בסדר, הבנו. נכון, גם זהב זה סוג של מתכת, נכון מאוד. טוב, יאללה. יפה מאוד. עכשיו תראו. באלקטרון, אוקיי, באטום המימן, אנחנו למדנו, מימן זה לא מתכת, אוקיי? אבל פונקציית העבודה של אטום המימן היא 13.6 אלקטרון וולט. בואו נרשום פה, קודם כל מה היחידות של פונקציית העבודה? פונקציית העבודה זה בעצם אנרגיה. יחידות של אנרגיה זה ג'אול, או אלקטרון וולט. בואו נחזור מדוע אלקטרון וולט זו יחידה של אנרגיה, למה אני חוזרת? כי יש תלמידים שלומדים אפקט פוטואלקטרי לפני בוער, אז הם לא יודעים מה זה בעצם אלקטרון וולט. את זה לימדתי בבוער. אז מה הן היחידות? מה הן היחידות של אנרגיה? בגדול יש הרבה סוגים של יחידות של אנרגיה. אנחנו נדבר על יחידות של ג'אול ואלקטרון וולט. אלקטרון וולט. ג'אול. אוקיי, מדוע אלקטרון וולט היא יחידה של אנרגיה? זו השאלה. מדוע EV, אלקטרון וולט, היא יחידה של אנרגיה? כי מה זה עבודה חשמלית? נכון? עבודה חשמלית זה מתח, הפרש פוטנציאלים, נכון? דלטה V, מתח שזה הפרש פוטנציאלים, אוקיי? כפול המטען של אלקטרון בודד, מטען של אלקטרון בודד. זאת אומרת, עבודה חשמלית על אלקטרון זה מתח שזה הפרש פוטנציאלים כפול מטען של אלקטרון בודד. אוקיי? ולכן ג'אול זה וולט כפול מטען האלקטרון. אז זה ג'אול זה בעצם וולט כפול מטען האלקטרון, זה נקרא אלקטרון וולט. זאת אומרת, ג'אול שווה וולט כפול מטען האלקטרון. ולכן 5 אלקטרון וולט זה 5 כפול מטען האלקטרון. 5 כפול 1.6, 10 במינוס 19 ג'אול. כי 1 אלקטרון וולט שווה ל-1.6, 10 במינוס 19 ג'אול. איפה זה מופיע? היחידה של אלקטרון וולט מופיעה בעמוד 7 בנוסחאות של הבגרות. בואו נראה את היחידה הזאת. היחידה של אלקטרון וולט מופיעה בעמוד, הנה. 1 אלקטרון וולט זה יחידה של אנרגיה, זה 1.6, 10 מינוס 19 ג'אול, ו-1.6 זה בדיוק המטען של האלקטרון, 1.6, 10 מינוס 19. אוקיי? עכשיו בואו נדבר קצת על נוסחת איינשטיין. כדי לדבר על נוסחת איינשטיין, אני שנייה עוצרת את ההקלטה, אני מחקת את הלוח, בזמן הזה אני לא... מחקתי את הלוח והמשכנו את ההקלטה. תראו, במימן אנחנו למדנו שפונקציית העבודה, האנרגיה המינימלית שאני צריכה להשקיע כדי להוציא את האלקטרון אל מחוץ לאטום, היא 13.6 אלקטרון וולט. בסדר? זאת אומרת, מה פונקציית העבודה באטום המימן?
אז פונקציית העבודה, סלש, אנרגיית הקשר באטום המימן, היא 13.6 אלקטרון וולט. ואם בא לי להפוך את זה לג'אול, אז זה 13.6 כפול 1.6, 10 במינוס 19 ג'אול. זאת אומרת, זו האנרגיה המינימלית שאני צריכה להוציא כדי בעצם לתת לאלקטרון על ידי פוטון, כדי להוציא את האלקטרון החוצה. אוקיי, אז זה פונקציית העבודה באטום המימן. זאת אומרת, זוהי האנרגיה המינימלית הדרושה כדי להוציא את האלקטרון מאטום המימן החוצה, כך שהוא כבר לא קשור לגרעין האטום, והוא אלקטרון חופשי. עכשיו, איך אני מוציאה את האלקטרון? אמרנו שיש כמה דרכים, נכון? אחד זה לשפשף גם את החומר, אני יכולה לשפשף את החומר, חומר בחומר, ואז עוברים אלקטרונים ממקום למקום, חשמל סטטי. באיזה עוד דרך אני יכולה להוציא אלקטרונים? לחמם את המתכת. או איזה עוד דרך אני יכולה? להפציץ אלקטרונים שבאים ומפציצים אלקטרונים. לתת מתח חשמלי, מתח חשמלי גם מגדיל אלקטרונים מהאטומים, בסדר? שנייה. אליה, אני מבקשת, אליה, וואי, מי הוא רב פה? אליה, אני מבקשת, אני מלמדת פה. אפשרות נוספת זה בעצם לתת מתח חשמלי, ליטל עוד מעט נסתכל מה רשמת, לתת מתח חשמלי לחומר. אפשרות נוספת היא להפציץ אותו בפוטונים, וזה בדיוק מה שאנחנו עוסקים כרגע, פוטו-אלקטרי. ליטל, על אפקט הפוטו-אלקטרי מדברים על פוטונים שמוציאים את האלקטרון, בדיוק. פוטו-אלקטרי, לא מפציצים בדברים אחרים, זה הסיפור הזה. אז כמה דרכים להוציא את האלקטרונים מהמתכת, למדנו את זה כשלמדנו מודל בוהר, באפקט פוטו-אלקטרי אנחנו מפציצים בפוטונים, בסדר? אז באפקט פוטו-אלקטרי, אנו מפציצים את החומר בפוטונים. אוקיי? פוטונים שיש להם אנרגיה. פוטונים שיש להם אנרגיה. אוקיי? פוטונים זה בעצם, פוטון זה חלקיק של אור. פוטון זה חלקיק של אור, מה שאומר קוונט, מנה בדידה של אנרגיה, קוונט, אוקיי? קוונט, מנה בדידה של אנרגיה, וקוונט זה משהו בדיד שהוא לא ניתן לחלוקה, אוקיי? אז קוונט זה משהו בדיד שאינו ניתן לחלוקה. אותו הדבר פוטון. פוטון כשהוא נותן אנרגיה, הוא לא יכול לתת חלק מהאנרגיה שלו. או שהוא נבלע כולו על ידי האלקטרון, או שהוא לא מביא כלום. זאת אומרת, לפוטון יש תכונה, או שהוא נבלע כולו על ידי האלקטרון שבאטום, ומוסר לאלקטרון את כל האנרגיה שלו ונעלם, נכחד. או שהוא לא נותן לאלקטרון שום אנרגיה, או שלא קורה כלום, והוא לא נותן לאלקטרון שום אנרגיה. וממשיך כאילו כלום לא קרה. אוקיי? וממשיך כאילו כלום לא קרה. וממשיך כאילו כלום לא קרה. עכשיו בוא ניקח שאלה. השאלה היא כזאת. שאלה. פוטון בעל האנרגיה של פוטון שווה ל-15 אלקטרון וולט. א', מהי אנרגיית הקשר? א', לא, נתון,
שאנרגיית הקשר B של אטום המימן היא 13.6 אלקטרון וולט. א', עם כמה אנרגיה קינטית, עם כמה אנרגיה קינטית, האם הפוטון יכול להוציא את האלקטרון החוצה? כן. אז עם כמה אנרגיה קינטית יצא האלקטרון מהאטום? ב', מה תהיה מהירות האלקטרון כאשר יצא החוצה מהאטום? ג', מה יקרה לפוטון שפגע? אוקיי? ג', אני רק מחליפה טוש. מה יקרה לפוטון שפגע? ייעלם, איזה פחד. ג', מה יקרה לפוטון עם כמה אנרגיה קינטית מקסימלית? אוקיי, אני רושמת מקסימלית. למה אנחנו נסביר בהמשך? מקסימלית. מה תהיה מהירות האלקטרון המקסימלית? אוקיי, אני אסביר אחר כך למה. כאשר יצא החוצה מהאטום. ג', מה יקרה לפוטון לאחר שגרם להוצאת האלקטרון? ד', נתון פוטון פוגע שהאנרגיה שלו, האנרגיה של הפוטון היא 13 אלקטרון וולט. האם הוא יצליח להוציא את האלקטרון מהמתכת? האם הוא יצליח להוציא את האלקטרון מהמתכת? זאת השאלה. אוקיי, אלרועי, כי יש לאלקטרון גם אנרגיה פוטנציאלית. זה קינטית ופוטנציאלית ביחד, אלרועי. אני מדברת על זה ש-13.6 אלקטרון וולט זה הקינטית והפוטנציאלית. אם אתה זוכר, אנחנו הוכחנו את הנוסחאות של זה כשלמדנו את מודל בואר. אני מדברת על אחרי שהוא יצא החוצה, הוא כבר לא קשור לאטום, אז כאילו לכאורה אין לו אנרגיה פוטנציאלית, כי אם הייתה לו אנרגיה פוטנציאלית, הוא היה קשור אליו, הוא היה חוזר אליו, הוא יצא החוצה, הוא כאילו הגיע לאינסוף. זה לא כזה קשה להגיע לאינסוף, מספיק שאתה מגיע לרמת האנרגיה של N שווה 20, 30, 40, אתה כבר באינסוף. יאללה, אז בואו נענה תשובה. נענה פה את התשובה. אוקיי? תשובה. א', בואו נחשוב מה קורה. כמה אנרגיה, הוא בא עם 15, הפוטון מגיע בום עם 15. כמה אנרגיה לוקח לו להוציא את האלקטרון? 13.6. אז האלקטרון בלע את כל הפוטון, הוא בלע את כל ה-15. אז כמה אנרגיה נשארה לאלקטרון? הוא יצא החוצה מהאטום, נשאר לו 1.4 אלקטרון וולט, נכון? זה בדיוק מה שנשאר לו, נכון? 1.4 אלקטרון וולט, כי הוא כבר יצא החוצה. הוא יצא החוצה עם אנרגיה קינטית, עכשיו הוא משייט לו עם אנרגיה קינטית. הבנתם? זאת בדיוק הנוסחה של איינשטיין. מה נוסחת איינשטיין אומרת? נוסחת איינשטיין, באפקט הפוטואלקטרי, אומרת ככה. האנרגיה של הפוטון שווה אני רוצה לרשום את זה כפי שאיינשטיין כותב את זה בדיוק, בסדר? לפי הסדר שהוא כותב, אני פשוט לא זוכרת איך הוא כותב. בואו נראה, הוא אומר שזה שווה לאנרגיה קינטית ועוד B. זה האנרגיה של הפוטון באפקט פוטואלקטרי. באפקט פוטואלקטרי זה אנרגיה קינטית ועוד B. אנרגיה קינטית של האלקטרון ועוד B. זאת אומרת, האנרגיה של הפוטון היא 15, נכון? 15 אלקטרון וולט. שווה לאנרגיה קינטית שהאלקטרון יוצא מהמתכת, ועוד 13.6 אלקטרון וולט. זאת אומרת, האנרגיה הקינטית שהאלקטרון יוצא מהמתכת, היא 1.4 אלקטרון וולט. בסדר? זו בדיוק נוסחת איינשטיין. זו הנוסחה שאנחנו הולכים לתרגל אותה היום כל היום. בסדר? אז זו האנרגיה של הפוטון. זאת נוסחת איינשטיין, היא רשומה בנוסחאות הבגרות בעמוד 5. אוקיי, אז זו הנוסחה של איינשטיין.
דרך אגב, שתדעו לכם שאיינשטיין ב-1905 וב-1915 יצר את תורת היחסות שלו. והוא לא קיבל איזה פרס נובל, כי לקח זמן עד שהכירו בתיאוריה שלו כאמיתית. תמיד אמרו, לא נורא איינשטיין, למרות שאתה מבלבל שטויות, אומר דברים לא הגיוניים, אתה עדיין חכם, אתה עדיין בתוך הקהילה המדעית. עבר הרבה זמן, שנים, הרבה שנים, עשרות שנים, עד שבעצם הכירו בתיאוריה של תורת היחסות הפרטית והכללית, ואמרו שוואלה, היא נכונה. ואיינשטיין היה מהמתנגדים הראשיים לתורת הקוונטים. עכשיו, תחשבו שהיו צריכים לתת לאיינשטיין, היו צריכים לתת לו פרס נובל, כן? היו צריכים לתת לו פרס נובל. למה היו צריכים לתת לו פרס נובל? כי בעצם על תורת היחסות הפרטית והכללית, עכשיו מה, ייתנו לו טרפפו, שנת טרפפו, כאילו הוא כבר פסה. אז מישהו גילה את האפקט הפוטואלקטרי, שאור יוצא ממתכת ופתאום יוצאים משם אלקטרונים. מישהו גילה את זה. ואיינשטיין לא גילה את האפקט הפוטואלקטרי. איינשטיין הסביר את האפקט הפוטואלקטרי, הוא נתן לו הסבר על ידי זה שהאור הוא פוטון. ככה איינשטיין הסביר את האפקט הפוטואלקטרי, על ידי זה שהאור הוא פוטון. פשוט ככה. ופוטון, חלקיק של אור ולא גל. ועל זה נתנו לו את הפרס נובל שלו, של איינשטיין. זאת אומרת, על תורת הקוונטים נתנו לאיינשטיין את תורת היחסות, ולא על כל תורת, סליחה, על אפקט פוטואלקטרי, שזה תורת הקוונטים נתנו לאיינשטיין את פרס נובל שלו, ולא על תורת היחסות הכללית והפרטית. קצת מצחיק, אירוני, נכון? מצחיק מאוד, אני גם חושבת שזה מצחיק ולא לא כן? לתת לו פרס נובל על משהו שהוא התנגד לו, אבל בערוב ימיו הוא כבר, הוא הבין שתורת הקוונטים נכונה. גם תכלס, תקשיבו, יש כמה תורות, בסדר? יש התורה של תורת היחסות הכללית, שמדובר במסות ענקיות, מרחקים ענקיים, יש את המכניקה, זה מכניקה של תורת היחסות, יש את המכניקה הקלאסית הרגילה, כדור, בועט, נופל, גוף, נופל, מכניקה קלאסית, ויש מכניקה של תורת הקוונטים. כרגע הפיזיקה הכי נכונה כרגע, ואני אומרת כרגע עד שיוכח אחרת, כי למשל תורת היחסות יותר נכונה מניוטון. איינשטיין קרא תיגר על ניוטון, כן? ניוטון אמר שיש כוח כבידה, מסות נמשכות זו לזו. איינשטיין אמר לא נכון, אין כוח כבידה. המסה מעקמת את המרחב. מי צודק? ניוטון, איינשטיין, לא ניוטון. ותורת הקוונטים יותר נכונה. ותורת הקוונטים עוסקת במרחקים הכי קטנים. זאת אומרת, יש מרחקים ענקיים, שזה תורת היחסות, יש מרחקים סטנדרטיים רגילים, המרחקים שלנו, ויש מרחקים קטנים מאוד שמדובר בגרעיני אטום, רדיוסים של אטום, באטומים, מולקולות, כאילו, זה המקסימום. אז שם זה תורת הקוונטים, והיא הצודקת יותר כרגע. ועדיין יש דברים שלא מסתדרים בין תורת היחסות הכללית לבין תורת הקוונטים, יש המון סתירות עוד במדע, והנה אתם המדענים הבאים שתפתרו את הסתירות. בקיצור, זאת נוסחת איינשטיין. מה נוסחת איינשטיין אומרת? מה נוסחת איינשטיין אומרת? שהאנרגיה שהפוטון מפציץ את האלקטרון, נבלעת כולה בתוך האלקטרון, האלקטרון נעלם, נכחד כולו, אי אפשר לבלוע חצי הפוטון, או כל הפוטון נבלע או לא נבלע בכלל. אוקיי, הפוטון נכחד, נעלם כולו, אוקיי, לא, בסוגריים, לא ניתן לבלוע חלק של פוטון, או שבולעים את כל הפוטון, או כלום, כי פוטון הוא קוונט, מנה בדידה של אנרגיה, נכון? או כלום. ואז האנרגיה של פוטון הולכת להוצאת האלקטרון מהאטום, שזה B, אנרגיית הקשר, ויתר האנרגיה הופכת לאנרגיה קינטית של האלקטרון שיצא
מהמתכת. בסדר? של אלקטרון שיצא מהמתכת. עכשיו, אוקיי, עכשיו השאלה היא כזאת. מה תהיה מהירות והפוטון נעלם נכחד? כן, טעיתי, בואו נראה. האלקטרון, הפוטון, וואי איזה מזל שאת מתקנת אותי. הפוטון, אלרועי תשים לב, הפוטון נעלם נכחד כולו. אוקיי, איזה יופי, מהמם, נכון? טוב. אז ענינו גם על ג', נכון? ענינו גם על ג', לא שמתי לב, אז זה ב' פלוס ג'. אז זה א' פלוס ג'. בסדר? יאללה. מה יקרה, מה תהיה מהירות האלקטרון? בסדר? מה תהיה מהירות האלקטרון? ב'. אנרגיה קינטית. נכון? אמרנו אנרגיה קינטית של 1.4 אלקטרון וולט. אז האנרגיה הקינטית היא 1.4 אלקטרון וולט. בואו נציב את הנוסחה. אנרגיה קינטית זה חצי mv בריבוע מסה של אלקטרון, מהירות של אלקטרון שווה ל-1.4 כפול 1.6, 10 במינוס 19. למה? כי העברתי את האנרגיה של 1.4 לג'אול. מסת האלקטרון, אוקיי? אז זה חצי כפול. מסת האלקטרון בעמוד 6 בנוסחאות של הבגרות, זה 9.11, 10 במינוס 31. זאת מסת האלקטרון, לא לבוא. אמא, חזרתי מהאבן שם. באמת? היא חזרה ממפגש של כיתה א'. אתם יודעים שהיא הייתה במפגש של כיתה א', היא כבר ילדה גדולה, היא עכשיו בגן רחובה, והיא עולה לכיתה א'. תראו איזה גדולה היא. אתם רואים, היא כבר חצי מהגובה שלי, נכון? חצי או פחות מחצי? לא יודעת. בקיצור, ילדה גדולה, נכון תאל? כל הכבוד. איך היה במפגש של כיתה א'? הלכת עם נתנאלי? יאללה, ביי. ביי תאל. מה? אין. לא, את לא תצרי בשקט, אני מכירה אותך, עוד מעט יוליה מגיעה. לא, אי אפשר כלום. זהו. כלום. יש לך מלא צבעים בחוץ, את לא צריכה את הצבעים שלי. יאללה, בוא נמשיך. חצי mv בריבוע שווה ל-1.4 כפול 1.6, 10 במינוס 19. בקיצור, מה המהירות של האלקטרון? המהירות של האלקטרון היא במטר לשנייה. לא יודעת, האמת לא חישבתי, אני עכשיו המצאתי את השאלה הזאת. בסדר? הנה, איזה מזל. 701,261. 261 מטר לשנייה. 701,000, הרבה, נכון? 701,000 מטר לשנייה. זה מהירות גדולה, כי זה אלקטרון, זה מסה קטנה, נכון? אז זה הגיוני. זה עדיין לא עוקף את מהירות האור, אז זה בסדר, אוקיי? יפה? יאללה, בואו נמשיך. אז הבנו את הסיפור הזה, נכון? עכשיו בואו נראה. יש לי שאלה, סעיף ד'. אם הפוטון שפוגע, האנרגיה שלו קטנה מפונקציית העבודה. מה זאת אומרת קטנה מפונקציית העבודה? קטנה מ-13.6, רק 13. האם הוא יצליח להוציא אלקטרון מהמתכת? האם הוא יצליח להוציא אלקטרון מהמתכת? התשובה היא לא. שאלה נוספת. אם האור הוא גל, גל זה אנרגיה מתמשכת. אז סבבה, האנרגיה היא רק 13.6. אבל 13.6 ועוד 13.6 ועוד 13.6 ועוד 13.6 ועוד 13.6. עם הזמן יצאו אלקטרונים מהמתכת, נכון או לא? אם האור היא גל, זה אנרגיה שמתווספת ומתווספת ומתווספת, ועשו ניסוי וזה לא קרה. לא קרה. לא יצאו אלקטרונים מהמתכת. אבל ברגע שהעלו את האנרגיה של הפוטון, באותו הרגע, פאק, יצאו אלקטרונים מהמתכת. באותו רגע שהעלו את האנרגיה של הפוטון, באותו רגע, פאק, יצאו אלקטרונים מהמתכת. באותו רגע, כאילו לא חיכו זמן. באותו רגע שנתנו אנרגיה לפוטון שהוא גדולה מ-13.6, באותו הרגע
יצאו אלקטרונים מהמתכת. ואז איינשטיין הגיע למסקנה שלו, ועל זה הוא קיבל פרס נובל. על ההסבר שלו לאפקט הפוטואלקטרי. מה ההסבר שלו? הוא אמר, עשו ניסוי, אם אור הוא גל, אז זה אנרגיה שמתווספת ומתווספת, סבבה, אפילו תן לו רק 1 אלקטרון וולט. 1 ועוד 1 ועוד 1 ועוד פוטון ועוד פוטון ועוד פוטון ועוד פוטון ועוד פוטון ועוד גל ועוד אנרגיה ועוד אנרגיה, באיזשהו שלב זה אמור להתווסף ולצאת. עשו ניסוי, חיכו שעה, שעתיים, 3, 4, לא יצא. ברגע שהעלו את התדירות של האור, הגדילו את תדירות האור, או הקטינו את אורך הגל של האור, במילים אחרות הגדילו את האנרגיה של האור, זאת אומרת פשוט לקחו פוטונים אחרים, באותו הרגע, פאק, לא חיכו, אפילו לא חלקיק של שנייה, פאק, יצאו אלקטרונים מהמתכת. מה איינשטיין הגיע למסקנה? הוא הגיע למסקנה הבאה, אלקטרון הוא לא, אור הוא לא גל, הוא לא אנרגיה מתווספת, אלא אור הוא פוטון, הוא קוונט של אנרגיה, מנה בדידה של אנרגיה, או שכל האנרגיה נבלעת, או כלום לא נבלע. מה שאומר, וב-13.6 יצא ליטל, כן, 13.6 ומעלה. למה? כי זאת אנרגיית הקשר של מימן. אוקיי, כל חומר זה משהו אחר, לכל חומר יש פונקציית עבודה אחרת, זה תלוי בסוג החומר. באותו רגע יצאו אלקטרונים מהמתכת, ואם באותו רגע יצאו אלקטרונים מהמתכת, מה שזה אומר, שפוטון בודד, אין פה פוטון ועוד פוטון ועוד פוטון שנבלע בתוך אלקטרון, לא. יש פוטון בודד לאלקטרון בודד. פוטון נבלע בתוך אלקטרון, נעלם, נכחד, והאלקטרון יוצא. מתי הוא יוצא? כשהאנרגיה של הפוטון הבודד גדולה מ-13.6. מה שנקרא אורך גל סף, תדירות סף. תדירות סף זה התדירות המינימלית הדרושה, כדי להגיע לאנרגיה הדרושה של הפוטון כדי שיצאו אלקטרונים מהמתכת. אורך גל סף זה אורך גל מקסימלי, כי לתדירות מינימלית יש אורך גל מקסימלי, שצריך כדי שהאלקטרונים פאק יצאו מהמתכת. אז איך איינשטיין הסביר את התיאוריה שלו? על מה בעצם איינשטיין קיבל פרס נובל? על ההסבר הזה. ההסבר הזה נראה לכם לכאורה הכי פשוט שבעולם, אבל הוא מה זה לא פשוט? להגיע אליו לבד זה לא פשוט. אז וזה מה שמוכיח, אוקיי? זה מה שמוכיח את היות האור חלקיק, קוונט, מנה בדידה של אנרגיה, ולא גל אנרגיה מתווספת. אז בואו נצייר את זה, בסדר? בואו נצייר את זה, והציור יהיה הדבר הבא. יש לנו קתודה ויש אנודה. קתודה זאת מתכת שמקרינים עליה אור, וממנה יוצאים האלקטרונים. וכמובן שפונקציית העבודה במה היא תלויה? היא תלויה בסוג המתכת בעצם. האלקטרונים יוצאים מהקתודה ומגיעים אל האנודה. האנודה זה עוד מתכת. כל האלקטרונים שנכנסים אל האנודה, אוקיי, שפוגעים באנודה, נבלעים על ידה, ופשוט מתחיל זרם חשמלי. וכך אם אני אשים שם נורה, הנורה הזאת תדלק, כתוצאה מהקרנה של אור על מתכת. אז בואו נצייר את הציור הזה, ונענה על סעיף ד' ביחד. אז יש לי דבר כזה, שנקרא, קודם כל לפני כן, B זה פונקציית העבודה. אוקיי, פונקציית העבודה זה בין 1 ל-2 אלקטרון וולט במתכת, ופונקציית העבודה במימן שזה מבודד, זה 13.6 אלקטרון וולט. עכשיו בואו נראה מה קורה. מה שקורה זה ככה. יש לי דבר כזה שנקרא קתודה. קתודה זה, זאת מתכת שאותה מפציצים בפוטונים, מתכת שאותה מפציצים בפוטונים, כלומר מקרינים עליה חלקיקי אור, אוקיי? מקרינים עליה חלקיקי אור, זאת אומרת, הנה אור.
פוטונים, חלקיקים שלו. פוטון זה חלקיק שלו שאין לו מסה, יש לו רק אנרגיה. אז הקראנו על הקתודה חלקיקי אור. וזה אנודה. A, אנודה. אנודה זה בעצם מתכת שאליה באים האלקטרונים שיצאו מהקתודה ונתפסים בה. אליה באים האלקטרונים שיצאו מהקתודה ונתפסים בה. אוקיי? עכשיו, פה אני שמה אמפרמטר. מה זה אמפרמטר? זה מכשיר למדידה של זרם חשמלי. בסדר? אז פה אני שמה אמפרמטר. אמפרמטר זה מכשיר למדידה של זרם חשמלי. עכשיו יש לי שאלה אליכם. אם האנרגיה של הפוטון בד' קטנה מפונקציית העבודה, קטנה מ-13.6, מה יראה לי הזרם החשמלי? אם האנרגיה של הפוטון קטנה מ-13.6 הוא יראה 0. נכון? למה? כי בעצם לא יצאו אלקטרונים, ואם לא יצאו אלקטרונים, אף אלקטרון לא הגיע לאנודה, ואז אף אלקטרון לא יזוז מפה לפה, אז הוא יראה 0, נכון מאוד. אם האנרגיה של הפוטון גדולה מ-13.6, האם הוא יראה לי זרם חשמלי? האם האמפרמטר הזה מראה לי זרם חשמלי? התשובה היא כן. למה? כי יצאו אלקטרונים, אמנם הם יצאו לכל הכיוונים, אבל חלק מהם נתפסו באנודה, ואז מה שנתפס באנודה זורם, והאמפרמטר הזה מראה לי זרם חשמלי. עכשיו, בואו נעשה ככה תזכורת, אני מוחקת את השאלה ותוך כדי נענה על ד', בואו נענה על ד' עכשיו, אלרועי אתה רושם, אלרועי לוי אתה רושם, אלרועי עמוס אתה רושם בצ'אט, ואלרועי מסכם, יאללה. בואו נדבר על ד'. אם האנרגיה של הפוטון קטנה מפונקציית העבודה, אז אלקטרונים לא יצאו מהמתכת. זו התשובה של דני. עכשיו אני מזכירה לכם את הקשר שבין אורך גל לתדירות ולאנרגיה. אוקיי, בואו נזכיר את הקשר שבין אורך גל, אוקיי, גם את זה אני זוכרת שהסברתי בשיעור הראשון של המבוא. אוקיי, בגלל זה נקרא שיעור 2, כי זה הסברתי בשיעור הראשון של המבוא. אז נזכיר, בואו נמחק את זה כבר, נזכיר את הקשר שבין אורך גל, תדירות, נכון? נזכיר את הקשר שבין אורך גל, תדירות F ואנרגיה של פוטון. אוקיי, בואו נזכיר את זה עם צבע אדום ועם צבע סגול. בואו נזכיר. יש את הצבע הסגול, זאת נקודה A וזאת נקודה B. צבע הסגול הוא כזה. אוקיי, וזה צבע אדום. זאת נקודה A וזאת נקודה B. זה הצבע האדום. מה זה אורך גל? זה המרחק האופקי שבין שתי נקודות על הגל. שהם אותו דבר, אותו גובה ואותו שיפוע. כמו פה ופה. אז פה יש לי אורך גל קצר. ולעומת זאת פה, אורך גל ארוך, למשל זה עם זה, למדה ארוך, אז למדה זה אורך גל ארוך. לכל צבע יש תדירות ואורך גל משלו, שונה. לכל צבע יש אורך גל ותדירות משלה. אוקיי. איפה התדירות גדולה יותר? תדירות זה כמות מחזורים, כמות אורכי גל בשנייה אחת. למי יש אורך גל, למי יש תדירות גדולה יותר, לאדום או לסגול? למי התדירות גדולה יותר? לסגול, נכון? אז F זה תדירות יותר גדולה. וגם פה F זה תדירות קטנה יותר.
איפה האנרגיה של הפוטון גדולה יותר? לסגול או לאדום? האנרגיה של האור, של חלקיק האור. למי יש אנרגיה גדולה יותר? למדנו את זה בשיעורים הקודמים. אוקיי, בשיעור הקודם של פוטואלקטרי. איפה האנרגיה של הפוטון גדולה יותר? נכון. אנרגיה של פוטון של סגול גדולה יותר. נכון? מי זה? וואי, נתקעתי פה. לא פותח לי. מה, הנה. תבדוק אם יש פה אולי היום. תבדוק בחוץ. אבל לא לקחתי את הפלאפון כי אני צריכה אותו. אוקיי, אז האנרגיה של הפוטון גדולה יותר, של הסגול, ואילו פה אנרגיה של פוטון של אדום קטנה יותר. את זה למדנו, בסדר? אז בואו נעשה ככה תזכורת. ככל שאורך הגל קצר יותר, תדירותו גדולה יותר, והאנרגיה שלו גדולה יותר. ככל שאורך הגל קצר יותר, תדירותו גדולה יותר, והאנרגיה שלו גדולה יותר. וההפך. ככל שאורך הגל ארוך יותר, תדירותו קטנה יותר, והאנרגיה שלו קטנה יותר. בסדר? אתם זוכרים את הנוסחה של V שווה למדה F? זוכרים את הנוסחה? אני אראה לכם אותה. הנה, אנחנו הוכחנו אותה בשיעורים של מודל בואר. V שווה למדה F. מהירות הגל שווה לאורך הגל כפול התדירות שלו. אז הוכחתי לכם אותה, אבל לא צריך את ההוכחה כרגע. הנה, זה מופיע בעמוד 6 בנוסחאות של הבגרות. 5. אז בנוסחאות הבגרות רשום, נכון? בנוסחאות הבגרות בעמוד 5 רשום, V שווה למדה F. מהירות הגל שווה לאורך גל כפול תדירות. עכשיו, במקרה של אור בריק, מהירות האור בריק זה C, נכון? V שווה C, שזה מהירות האור בריק. 3 כפול 10 בשמינית מטר לשנייה. איך אני יודעת ש-V זה C, זה 3 כפול 10 בשמינית מטר לשנייה? איפה זה רשום לי? זה רשום בעמוד 6 בנוסחאות של הבגרות, בטבלה. נכון? זה מהירות האור בריק. אז זה רשום בעמוד 6 בטבלה בנוסחאות הבגרות. יפה, אז V שווה למדה F. במילים אחרות, במקום V אני שמה C, C שווה למדה F. זאת אומרת, מהירות האור בריק שווה לאורך הגל כפול התדירות. אז מהירות האור בריק שווה לאורך הגל כפול תדירות. בסדר? אליה, אתה עושה לי רעש ותביא לי את הפלאפון. אוקיי, מהירות האור בריק שווה אורך הגל כפול תדירות. את זה למדנו. עכשיו עוד דבר. מה עוד למדנו? למדנו שאנרגיה של פוטון, אני מראה לכם את הנוסחה הזאת, האנרגיה של הפוטון היא האנרגיה הבאה. אנרגיה של פוטון זה HF. H זה קבוע פלנק. איפה הוא נמצא? זה איזשהו קבוע, מספר קבוע, הוא נמצא בעמוד 6 בנוסחאות של הבגרות. אז או שאני משתמשת ב-H בג'אול, עם ג'אול, זה המספר שלו, שאני משתמשת ב-H כיחידות של אלקטרון וולט. או. אם אני משתמשת בג'אול, אז התשובה שיוצאת לי היא ג'אול. אם אני משתמשת באלקטרון וולט, התשובה שיוצאת לי היא אלקטרון וולט. אוקיי? אז יפה, אז בואו נרשום את זה. האנרגיה של הפוטון זה HF, אוקיי? אז גם בנוסחאות הבגרות, עמוד 5, אוקיי? בעמוד 5, בנוסחאות הבגרות רשום שהאנרגיה של הפוטון זה H כפול F. H זה קבוע פלנק, כן עדן, כן. H זה קבוע פלנק, רשום בנוסחאות הבגרות, רשום בטבלה בעמוד 6, קבוע.
עכשיו תראו, זה הגיוני, ככל שהתדירות של הגל גדולה יותר, האנרגיה של הפוטון גדולה יותר. אז זה H כפול. מה זה F? F זה C חלקי למדה, נכון? F זה C חלקי למדה. אוקיי, F זה C חלקי למדה. זאת אומרת שזה H כפול, במקום F אני שמה C חלקי למדה. מה אנחנו לומדים מפה? ככל שהתדירות גדולה יותר, האנרגיה של הפוטון גדולה יותר. ככל שאורך הגל ארוך יותר, קצר יותר, האנרגיה של הפוטון גדולה יותר. נכון? זאת אומרת, מה אנחנו לומדים מפה? אנחנו לומדים פה את הדבר הבא. שככל שהתדירות ואורך הגל קצרים יותר, לא, ככל שהתדירות, לא. ככל שהתדירות גדולה יותר, ואורך הגל קטן יותר, כך האנרגיה של הפוטון גדולה יותר. זאת אומרת, אני עכשיו הולכת להוסיף לכם סעיף ה'. סעיף ה'. סעיף ה' אומר, לשאלה הקודמת, לא, עזבו, רגע, יש דבר כזה שנקרא תדירות סף, ויש דבר כזה שנקרא אורך גל סף. מה זה אומר תדירות סף ואורך גל סף? זה אומר בעצם, שאם אני הקרנתי בתדירות גדולה יותר מהמינימום תדירות כדי להגיע ל-13.6 למשל במימן, אז יצאו אלקטרונים. זה נקרא תדירות סף, התדירות המינימלית הדרושה כדי שיצאו אלקטרונים מהמתכת. אורך גל סף זה מקסימלי, למה? כי זה 1 חלקי, נכון? זה יחס הפוך. בתדירות מינימלית מתאים אורך גל מקסימלי, נכון? אמרנו, שיחס הפוך בין תדירות לאורך גל. זאת אומרת, ואורך גל זה אורך גל מקסימלי, כי פחות ממנו כבר יצאו אלקטרונים מהמתכת. אז אני עכשיו מוסיפה לכם סעיפים. הסעיפים הם כאלה. לפני הסעיפים בואו נעשה הגדרות, אוקיי? אז הגדרות. F0 היא תדירות סף. התדירות המינימלית הדרושה, כדי שיצאו אלקטרונים מהמתכת. ולמדה 0 זה אורך גל סף, זה אורך הגל המקסימלי הדרוש לאור, כדי שיצאו אלקטרונים מהמתכת. אוקיי, אז זה הגדרות. אוקיי? עדן, זה נכון, מתח עצירה שווה לאנרגיה הקינטית המקסימלית. זאת אומרת, כן, כי בעצם אנחנו נסביר את זה בהמשך, אבל זה בהחלט נכון. אז זה אנחנו לא נסביר היום, זה אנחנו נסביר ביום שלישי, מה שאמרתם עכשיו. אוקיי, יפה. עכשיו אני מוסיפה לכם סעיפים לשאלה הקודמת. כדי להוסיף סעיפים לשאלה הקודמת, אני צריכה למחוק את הלוח, ובשביל זה אני לרגע עוצרת את ההקלטה. המשכתי את ההקלטה, רק מחקתי את הצד הזה. סעיף ה' הוא הסעיף הבא. הסעיף ה', מהי פונקציית העבודה? מהי פונקציית העבודה של המימן? B שווה 13.6 אלקטרון וולט. יפה, זו התשובה. איזו תדירות ואיזה אורך גל מתאימים לאנרגיה של הפוטון שהיא 13.6 אלקטרון וולט. זאת אומרת, איזה אורך גל ואיזו תדירות גל מתאימים לאנרגיה של פוטון שהיא 13.6 אלקטרון וולט. תשובה. זו הנוסחה של אנרגיית הפוטון, נכון? זאת אומרת, יש לי את שתי הנוסחאות האלה, בואו נרשום אותן פה, אוקיי?
C שווה למדה F, ואנרגיה של פוטון שווה ל-HF, וזה גם שווה ל-HC חלקי למדה, ופה F שווה C חלקי למדה. אוקיי, זה רשום בנוסחאות של הבגרות. אוקיי, בואו נחשב אותה. בואו נחשב קודם את התדירות. אנרגיה של פוטון שווה ל-HF. אוקיי, אנרגיה של פוטון שווה ל-HF. האנרגיה של הפוטון היא 1.4 אלקטרון וולט. עכשיו אני אומרת לעצמי, את H הזה, באילו יחידות אני הולכת לקחת. אז אני מראה לכם ש-H מופיע בשני סוגים של יחידות. אוקיי, H מופיע ביחידות האלה, עם ג'אול. אם אני לוקח את המספר הזה זה עם ג'אול, ואם אני לוקח את המספר הזה זה עם אלקטרון וולט. אז בואו נרשום את שני הנתונים האלה. אני רק מעתיקה את H מהנוסחאות של הבגרות, מה שראיתם עכשיו. .63 כפול 10 במינוס 34, ואז זה ג'אול כפול שנייה, או 4.14 כפול 10 במינוס 15, ואז זה אלקטרון וולט כפול שנייה. זה אותו דבר, זה אותו דבר. כי אני מדברת עכשיו על אורך גל, איזה תדירות גל מתאימים לאנרגיה של פוטון, שהיא האנרגיה של הפוטון המינימלית שצריכה להיות כדי שהוא יוציא אלקטרונים, במקרה הזה נניח מהמימן, נניח שהמתכת פונקציית העבודה היא 13.6. אוקיי, זה האורך גל סף, זה המינימלי. תדירות יותר גדולה ממנה, בטוח הוא יוציא. נכון, האנרגיה המינימלית. מהי פונקציית העבודה של המימן? איזה אורך גל ואיזה תדירות גל מתאימים לאנרגיה של פוטון שהוא 13.6. מתאים נתון אנרגיה של פוטון של 13.6. מה אורך הגל שלו? הרי לכל פוטון, למה רשמתי 1.4, רשמתי 1.4? אני לא יודעת. אני לא יודעת. באמת שאלה טובה, מאיפה בא לי 1.4? איזה מזל שיש לנו את אלרועי, ואני מנסה להתווכח איתה. עם אלרועי אסור להתווכח, אתה צודק. קיצור, האנרגיה של הפוטון היא 13.6. עכשיו תראו, אני יכולה לפתור את השאלה הזאת בשתי דרכים. דרך אחת, עם אלקטרון וולט, אנרגיה של פוטון 13.6 אלקטרון וולט, ועכשיו אני לוקחת את H באלקטרון וולט, 4.14, 10 במינוס 15, אלקטרון וולט כפול שנייה, כפול התדירות. אם לקחתי אלקטרון וולט ואלקטרון וולט, התדירות תצא לי במה? אתם שמים לב שאלקטרון וולט עם אלקטרון וולט יכול להיעלם? מה יוצא לי פה? תדירות של כמה? כמה זה 13.6 חלקי 4.14? נכון, זה 1 חלקי שנייה, כי F, התדירות שלה זה הרץ, זה 1 חלקי סקנד. הסקנד עם סקנד נעלם. בקיצור, זה מסתדר, נכון? מסתדר ביחידות. 3.28 כפול 10 בחזקת 15 הרץ. זה התדירות. אוקיי? אז פעם אחת אני לוקחת את H באלקטרון וולט. אז זאת אפשרות אחת. אז נחשב עם H באלקטרון וולט. תסתכלו, יוצא אותו דבר. H באלקטרון וולט כפול שנייה. או H בג'אול כפול שנייה. בואו ניקח ג'אול בנוסחה הזאת. אנרגיה של פוטון שווה ל-H חלקי F. אז האנרגיה של הפוטון היא 6.63, 10 במינוס 34. לא, האנרגיה של הפוטון, סליחה, האנרגיה של הפוטון היא 13.6, אלקטרון וולט, אז כפול 1.6, 10 במינוס 19. שווה ל-H. H זה 6.63, 10 במינוס 31, כפול F. אם אני אפתור, מה יצא לי? אותו דבר. מה יצא?
יצא 3.28, 10 בחזקת 15 הרץ. זאת אומרת, תיקחו באיזה יחידות שבא לכם. אוקיי? תיקחו באיזה יחידות שבא לכם. הבנו את זה? זאת אומרת, או שאני לוקחת את זה ביחידות האלה או באלה. עכשיו השאלה היא כזאת, זה התדירות. עכשיו, זה התדירות המינימלית כדי שיצאו אלקטרונים כאשר פונקציית העבודה היא 13. זה התדירות המינימלית של האור כדי להוציא אלקטרונים מתוך מימן. במקרה הזה זה לא מתכת. אז זה F0. מה זאת אומרת F0? זאת התדירות המינימלית להוצאת אלקטרונים ממימן. אז זה F0, אז זאת תדירות סף, זאת התדירות המינימלית שצריכה להיות לפוטון, כדי שיצאו אלקטרונים מתוך המימן. אוקיי? זו התדירות המינימלית. יפה. נחשב את אורך הגל, נחשב את אורך הגל המקסימלי. למה? כי לתדירות מינימלית שייך אורך גל מקסימלית. לכל תדירות יש את אורך גל משלו. בואו נחשב את אורך הגל המקסימלי. F שווה C חלקי למדה, או שאני יכולה ללכת שוב לפי הסיפור הזה. בואו נלך ל-F שווה C חלקי למדה. F שווה C חלקי למדה. אז למדה שווה C חלקי F. C זה מהירות האור בריק, 3 כפול 10 בשמינית, והתדירות היא 3.28, 10 בחזקת 15. כמה זה? במטר. זהו אורך הגל המקסימלי, שממנו יצאו, שפחות ממנו יצאו אלקטרונים מהמימן. אז זהו אורך הגל המקסימלי, שפחות ממנו יצאו אלקטרונים מהמימן. אוקיי? רשם בקבוע פלנק בערך בחזקת מינוס 31, מינוס 34. זה צריך להיות מינוס 34? פה רשמתי מינוס 31, אוי ובואי לי, איך זה קרה לי, אני לא יודעת. איזה מזל שיש את אלרועי. כן, לתקן פה. במקום, זה מינוס 34 פה. תודה. תודה. אז זה 9.14, 10 מינוס 8. 9.14, 10 במינוס 8 מטר. אוקיי, אור נראה זה 10 מינוס 7. זה לא אור נראה. בסדר, הכל טוב, אין בעיה. זה לא אור נראה. עכשיו, זה אורך גל מקסימלי. אוקיי? לכל גל יש תדירות שמתאימה לאורך גל. אוקיי? אז לכל גל אור יש תדירות שמתאימה לו אורך גל. יש יחס הפוך בין אורך גל לתדירות. אוקיי? יש יחס הפוך בין אורך גל לתדירות. עכשיו תגידו לי אתם, אם כך, מה יוצא? יוצא שתדירות הסף היא 3.28 10 בחזקת 15, יוצא שתדירות הסף היא 3.28 10 בחזקת 15 הרץ, שזה התדירות המינימלית, ואורך גל סף, שזה אורך גל מקסימלי, הוא 9.14 10 במינוס 8 מטר. זאת אומרת, מה יוצא בעצם? אם אני אקרין את המתכת בתדירות, באור, שהתדירות שלו גדולה מהתדירות הזאת, או קטנה מאורך הגל הזה, יצאו אלקטרונים מהמתכת, או שווה עדיין יצאו עם אנרגיה קינטית 0. אם זה יהיה גדול מאורך הגל הזה, או קטן מאורך הגל הזה, לא רק שיצאו אלקטרונים, הם גם יצאו עם אנרגיה קינטית. אבל אם אני אקרין את האור באורך גל שהוא גדול מזה, או תדירות קטנה מזאת, האנרגיה של הפוטון תהיה פחות מ-13.6,
ואז לא ייצאו אלקטרונים מאותו חומר. הבנתם? זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על פונקציית העבודה, ואנחנו אומרים, רגע, למה היא שווה? זה אמור להיות נתון, זה אמור להיות, או נתון, או צריך למצוא אותה, אבל פונקציית העבודה אמורה להיות נתונה, אוקיי? פונקציית העבודה זה בעצם, זה תלוי במתכת, או בחומר עצמו. ככל שיותר מוליך, כך פונקציית העבודה קטנה יותר. אז פונקציית העבודה, זה בעצם האנרגיה המינימלית שצריך להוציא משם אלקטרונים. ועכשיו, האנרגיה של הפוטון תלויה בתדירות ובאורך הגל, נכון? אז אם אורך הגל מספיק גדול, כך שהוא מספיק להגיע ל-13.6 לפונקציית העבודה, התדירות מספיק גדולה, אורך הגל מספיק קטן, בשביל להספיק להגיע לאנרגיה, הרי מי יוצר את האנרגיה של הפוטון? אורך הגל והתדירות. אז אם אורך הגל עכשיו יהיה קצר מזה, או התדירות גדולה מזאת, פאק יצאו אלקטרונים. אם אורך הגל יהיה גדול מזה, או תדירות קטנה מזאת, האנרגיה פחות מ-13.6, ואז לא יוצאים אלקטרונים מהמתכת. עדן, בשביל לחשב את B הנוסחה היא 1200, זה עוד סוג של נוסחה בשביל למצוא אנרגיה. זה עוד, גם ככה אפשר לחשב, אנחנו נסביר את זה עוד מעט עם תרגילים. אוקיי, אז אני יכולה להסתכל על אנרגיה של פוטון, באמת כמו שעדן אומרת, נכון? עדן את בת, נכון? אני לא טועה, שאני לא אעשה פדיחות לעצמי. נכון? אז כמו שעדן אומרת ככה, הנה, יש את הנוסחה הזאת, נכון? יש את הנוסחה הזאת, או אנרגיה של פוטון זה HF, או אנרגיה של פוטון זה ככה, למדנו אותה בשיעורים של בוער, אנחנו נסביר אותה עוד מעט, נתרגל איתה גם כן, ואז נסביר את זה שוב, בסדר? עדן, את בת, נכון? אני לא עושה לעצמי בושות, עדן, נכון? זה את, נכון? כן, זהו, אני יודעת. בסדר. אני מפחדת, לפעמים אני עושה פדיחות. אבל אני זוכרת, נכון, גם פעם שעברה לא זכרתי, אז שאלתי, אז עכשיו אני כבר זכרתי. טוב. אוקיי, אז בואו נסכם את הדברים האלה, בסדר? בואו נסכם את זה. אני שנייה רגע, אני מוחקת את הלוח, בואו נסכם את זה. אוקיי, אז הסיכום יהיה כזה דבר. לכל אנרגיה, אוקיי? סיכום לאורך גל סף ותדירות סף וכולי. בעצם מה מוכיח את זה גם שהאור הוא, מה מוכיח את היות האור חלקיק? תדירות הסף ואורך גל סף. זה מה שמוכיח את היות האור חלקיק. למה? כי תדירות קטנה יותר, לא יוצאים אלקטרונים. תדירות גדולה יותר שלא, פאק, יוצאים אלקטרון באותו רגע. זאת אומרת, יש תדירות שפחות ממנה אין הוצאה של אלקטרונים, יותר ממנה יש באותו רגע. ואז יוצא בבת אחת, כלומר הפוטון נבלע בבת אחת על ידי האלקטרון, וזהו. זאת אומרת, הפוטון, יש לו קוונט, מנה בדידה של אנרגיה שהיא לא ניתנת לחלוקה. אם זה היה גל זו אנרגיה מתמשכת, אנרגיה מתווספת, וזה לא קרה. ולכן האור הוא חלקיק ולא גל. בסדר? אז בואו נרשום את הדברים האלה. אז, אם נקרין את המימן בפוטונים עם תדירות גדולה יותר מ-F0 שמצאנו, או אורך גל קטן יותר מלמדה 0 שמצאנו, אז האנרגיה של הפוטון המקרין תהיה גדולה מ-13.6 אלקטרון וולט, ויצאו אלקטרונים מהמתכת. אוקיי? ויצאו אלקטרונים מהמתכת, חלקם יגיעו לאנודה, ויהיה זרם
באמפר מטר. זאת אומרת, אם אני אשים פה נורה חשמלית, היא תדלק. אז, וההפך. אם נקרין את המימן בפוטונים עם תדירות קטנה יותר מ-F0, או אורך גל גדול יותר מלמדה 0, אז האנרגיה של הפוטון, הפוטון המקרין תהיה קטנה יותר מפונקציית העבודה B, ולא יצאו אלקטרונים מהמתכת. ולא יצאו, לא, זה לא מתכת פה במקרה הזה, כן, מהקתודה. זה לא מתכת, האמת במקרה הזה זה מימן. טוב, הבנו את הפואנטה, בסדר? כי זה מימן, זה לא מתכת. ולא יצאו אלקטרונים מהקתודה, ולכן לא יגיעו לאנודה, ולכן לא יגיעו לאנודה, ואז לא יהיה זרם באמפר מטר. בסדר? עכשיו, מה מוכיח את היות האור חלקיק ולא גל? מה מוכיח את היות האור? מה מוכיח את היות האור חלקיק קוונט של אנרגיה מנה בדידה של אנרגיה שלא ניתנת לחלוקה? מה מוכיח את היות האור חלקיק ולא גל? תשובה, האפקט הפוטואלקטרי. תשובה, אורך גל סף ותדירות סף. תשובה, אורך גל סף ותדירות סף. אורך גל סף זה למדה 0 ותדירות סף זה F0. כי עשו ניסוי, אוקיי? בואו נרשום את זה, כי עשו ניסוי והקרינו את המתכת בתדירות קטנה יותר מ-F0. כי עשו ניסוי והקרינו את המתכת בתדירות קטנה מ-F0 ובאורך גל גדול מלמדה 0. כך שהאנרגיה של הפוטון קטנה מפונקציית העבודה. כך שהאנרגיה של הפוטון קטנה מפונקציית העבודה B. אם האור הוא גל, על פי יאנג אומר שהאור הוא גל, נכון? אם האור הוא גל, אז גל זאת אנרגיה מתווספת. ולכן אם נחכה מספיק זמן, האנרגיה תתווסף לאלקטרון, עד שהוא יגיע לאנרגיית הקשר ויצא מהאטום. עד שהוא יגיע לאנרגיית הקשר והוא יצא מהאטום. אבל עשו ניסוי, וזה לא קרה גם לאחר הרבה זמן. אבל עשו ניסוי ולא יצאו אלקטרונים גם לאחר המון זמן. לכן האור הוא לא גל. לכן האור הוא לא גל, אלא חלקיק.
כי ברגע שהקרינו את המתכת בתדירות גדולה מ-F0, כי ברגע שהקרינו את המתכת, או את הקתודה, כן? בתדירות גדולה מ-F0, באור בעל תדירות גדולה מ-F0. ובאורך גדולה או שווה, כן? גדולה או שווה. או שווה ל-F0, ובאורך גל קטן או שווה ללמדה 0, אז האנרגיה של הפוטון גדולה מפונקציית העבודה, נכון? אז האנרגיה של הפוטון גדולה מ-B. באותו רגע, בלי לחכות זמן בכלל, באותו הרגע יצאו אלקטרונים מהמתכת. באותו הרגע יצאו אלקטרונים מהמתכת, כי פוטון בודד נבלע כולו כקוונט, כחלקיק, כמנה בדידה של אנרגיה שלא ניתנת לחלוקה. איפה אני רושמת? אני ממשיכה לרשום פה. בסדר? אני ממשיכה לרשום פה. שלא ניתנת לחלוקה. נבלע כולו. ואז באותו הרגע יצאו אלקטרונים מהמתכת. באותו הרגע. משמע, האור הוא קוונט, האור הוא חלקיק, ולכן מכאן איינשטיין הגיע למסקנה שהאור הוא חלקיק, קוונט, מנה בדידה של אנרגיה. על ההסבר של איינשטיין לאפקט הפוטואלקטרי שהאור הוא חלקיק, על זה הוא קיבל פרס נובל. על ההסבר הזה של איינשטיין שהאור הוא חלקיק ולא גל, על ההסבר הזה איינשטיין קיבל פרס נובל בפיזיקה. הוא לא גילה את אפקט פוטואלקטרי, הוא הסביר את אפקט פוטואלקטרי. מישהו אחר גילה אותו. איינשטיין לא גילה את האפקט, אלא הסביר אותו. אוקיי? על ידי זה שהאור הוא חלקיק. על ידי זה שהאור הוא חלקיק. אז אפקט פוטואלקטרי סותר את זה שהאור הוא גל ומסביר שהאור הוא חלקיק. ניסוי יאנג סותר את זה שהאור הוא חלקיק ומסביר את זה שהאור הוא גל. מה נכון? לא יודעת. אוקיי, מהמם. הסברנו את הסיפור הזה. הפסקה? אנחנו עושים הפסקה? בסדר? יאללה. אז חכו איתי רגע, אני מסכמת את השיעור מה היה פה עכשיו, אחר כך הפסקה ונמשיך לשיעור הבא. מה היה לנו פה היום? מה שהיה לנו עכשיו זה שהסברנו מה זה אפקט פוטואלקטרי. אפקט פוטואלקטרי זה פוטואלקטרי. פוטו חשמלי, פוטו זה אור, אלקטרי זה חשמלי. אור מוקרן על מתכת, או לא משנה על מה, אם האנרגיה שלו גדולה מפונקציית העבודה, שהיא האנרגיה מינימלית הדרושה להוצאת האלקטרון מהמתכת, באותו רגע, פאק, יוצאים אלקטרונים מהמתכת. אם האנרגיה שלו לא מספיק גדולה, לא יצאו אלקטרונים מהמתכת. מה זה אומר שהאנרגיה שלו גדולה? זה אומר שהתדירות של האור גדולה מתדירות הסף, שמתאימה למתכת המסוימת הזאת, ולכל מתכת יש פונקציית עבודה אחרת.
או שאורך הגל שלו קצר יותר, רק אז יצאו אלקטרונים מהמתכת. אוקיי? ויש לנו את נוסחת איינשטיין שגם אותה הסברנו וגם תרגלנו אותה. האנרגיה של הפוטון הולכת להוצאת האלקטרונים מהמתכת, ועוד אנרגיה קינטית שהאלקטרון עף. אם יצאו אלקטרונים מהמתכת, הגיעו לאנודה, קתודה מקרינים באור, הגיעו לאנודה, פק, יש לנו זרם חשמלי. אם יצאו פוטונים, והאנרגיה שלהם לא מספיקה בשביל להגיע לפונקציית העבודה, אין זרם חשמלי. בסדר? אז בואו נרשום את זה רק פה. אם תדירות האור תהיה קטנה מ-F0, או שאורך הגל גדול מלמדה 0, הזרם שיראה האמפרמטר יהיה 0, כי לא יצאו אלקטרונים מהקתודה, ולכן לא יגיעו לאנודה. אני מכבה את ההקלטה, אם יש שאלות אפשר להישאר, ותחכו רגע, אנחנו נקבע מתי אנחנו חוזרים מההפסקה.